בהרצאות וסדנאות שלנו אנו מתעמקים באתגרים הסביבתיים בארץ ובעולם. דרך הניסיון המעשי של חברת סוטוק והחוויות האישיות של הקהל, אנו מציעים פתרונות כלכליים וסביבתיים עבור החברה שהזמינה אותנו להרצאה. אחרי שהצוות רכש ידע תיאורטי בהרצאה, אנחנו עוברים לשלב השני של הסדנה. בסדנה שלנו אנחנו לוקחים את הידע שרכשנו לפני זה ברמה התיאורטית ומיישמים אותו ברמה הפרקטית. כלומר, מוצאים פתרונות ירוקים יותר וריחיים יותר עבור אותה חברה שהזמינה אותנו.